נאלץ להסתגל למצב חירום, צומחת לשורות ההדדית ורוח ההתגייסות של הישראלים. תהליך השיקום של פצועי המלחמה כולל גם פעילויות פחות שגרתיות, כמו סקי מים. כן, מסתבר שזאת גם דרך להתגבר על הקשיים הפיזיים והמנטליים שמביאה איתה המלחמה הקשה הזאת. אז רובי אמר של הכתבנו הצטרף לגלישת השיקום בכנרת. מזכיר לכולם את שלושת הכללים, ברכיים כפופות, ידיים נשרות, לרחון טיפה קדימה ועולים. מי הראשון, אלון? אני נפצעתי בצוץ בצפון, 8 לאוקטובר. הפצוע הראשון בצפון. כן, עכשיו נאמר ככה. קיבלתי 4 כדורים ברגל ימין, אחד עבר לי פה בראש. ובעיקר יש לי כאבים, שיקום של השרירים. הרבה שנים אני חיפשתי איפה לתת את תרומתי לענף, בכלל לאתגרים, והצטרפתי לפני 15 שנה, וזה אושר גדול. מסקי מים זה משהו שעוזר באיזשהו אופן? זה קשה, זה המאמץ לשרירים, וזה כיף, אתה יודע, זה קצת חוויה שונה, קצת לצאת מהלוז של לקום בבוקר, בית חולים, טיפולים, לעשות קצת משהו שונה. להכיר עוד חבר'ה שצריך אולי קצת לפגוש בבית חולים, אבל פה זה שונה. הם בהליך שיקום, שרשרת ארוכה, אנחנו חוליה קטנה בשרשרת הזו, ואם זו תרומתנו באמת לגיבורים האלה, אז מבחינתנו זה זכות גדולה. אנחנו רואים את העוצמה, זה כבר מחזור שלישי. אנחנו רואים את היתרונות של הדבר הזה, את הניתוק מהשיקום, את הטבע מסביב. הים נותן הרבה רוגע, ויש הצלחות יפות, גם מבחינה פיזית וגם מבחינה מנטלית. נראה לי יש משהו מאוד חיובי פה, כי בפציעה יש משהו שאתה קצת מרגיש נתק בין הגוף לבין הנפש, כי פתאום אתה על כיסא גלגלים, או שאתה, נגיד, אפילו כשאתה קצת משוקם, אתה רץ, כאילו, אני צריך לרוץ, אבל פתאום לא באותה מהירות שהייתי רץ, נגיד, לפני. ונראה לי יש משהו בספורט אתגרים ובעמותה שעוזר לך להרגיש יותר מנוח וממש להרגיש מסוגלות. מה, אתה מתגבר על איזשהו אתגר, על איזשהו מכשול? נראה לי יותר מנטלי. זה נותן יותר לי מאשר לחבר'ה פה שגולשים. אני חוזרת אחרי כל יום פעילות, אחרי קורסים כאלה עם לב ענק ותחושת סיפוק. זה מלחמה. לעשות סקי במים האלה, בגלים האלה, שפו, נלחמת כמו אריה, בואנה, זה לא ברור מאליו. לא ראיתי הרבה דברים כאלה. השריר שלי הוא מקביל אותי והוא מתעייף ממש מהר. אז עם איזשהו שלב הוא פשוט מתחיל לרדת. אתה לא רואה, אבל אני מסתובב עם כיסא גלגלים, אני מורתק לכיסא גלגלים. אני לפני 30 שנה שהבאנו את הספורט הזה לארץ, הייתי חניך, והיום בעצם אני בהתנדבות מנהל את כל הענף הזה. והדברים הכי נפלאים זה לראות חניכים באים לשלושה ימים של קורס ועפים על המים, ואנשים אחר כך חוזרים, זה מדהים מה שקורה פה. הם צריכים להאמין בעצמם, וככה הם יצליחו לעשות דברים, וככה גם יהיה בחיים. חוץ מהשיקום, הם יגמרו את השיקום עוד כמה חודשים וייצאו לחיים האמיתיים. לחיים האמיתיים. זה סיפור אהבה שהסתיים בטרגדיה. משה ויובל תכננו להתחתן בחודש פברואר. הכל כבר היה מוכן.